קריית גת, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב אמן ואמן. שכל הדברי תורה יהיו לילוי נשמתה של אלגריה בת זוהרה, נשמתה תהיה צורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע לפני פסח, רגע לפני שכולנו, ברוך השם, נכנסים לחג הגאולה, לחג המצות, לחג של תקווה, לחג של התחדשות, לחג של בשורות טובות ושלום, מספרת הגמרא על רבי ינאי. אומרת הגמרא, מעשה ברבי ינאי, שהיה הולך בדרך וראה אדם משופע ביותר. היה רבי ינאי הולך ברחובה של עיר, וראה אדם משופע ביותר, ראה אדם שנראה יוקרתי. אומרת הגמרא, מה הוא משופע ביותר? ראה אותו בלבוש של מלכות, ראה אותו בלבוש של גלימה, עם עטרת זהב. אומר המדרש, מה עשה רבי ינאי? באותו רגע אמר לו אותו אחד, גברה רבה, אמר לו, צדיק, איזה כבוד לראות אותך, איזה כבוד יהיה להביא אותך לבית שלי, איזה כבוד יהיה לי שתבוא תאכל אצלי. כך אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, אותו אחד נכנס אל רבי ינאי הביתה, רבי ינאי עם כל הגדולה שלו, קודש קודשים, הלך, התחיל לבשל, התחיל להכין, התחיל לסדר, התחיל לעשות לו מטעמים, עשה לו מענגים, הביא לו לשולחן, האכיל אותו. אומרת הגמרא, סיים לאכול, אמר לו, רבי, אמור לי איזה משנה יפה. אמר לו, מחילה מכבוד ינאי, אבל אני משנה לא יודע. אמר לו, טוב, אם אתה לא יודע משנה, תגיד לי איזה דבר, תלמוד, משהו, מדרש. אמר לו, מחילה מכבוד, מחילה מכבוד הרב, רבי ינאי, אני גם מדרש, גם תלמוד לא יודע. אמר לו, טוב, אם משנה ותלמוד אתה לא יודע, אמור לי איזה פסוק חזק, משהו מחזק. אמר לו, גם פסוק מחזק, איני יודע. אמר לו, טוב, אם את זה ואת זה ואת זה ואת זה אתה לא יודע, תגיד לי איזשהו מאמר ככה של איזה משהו שילד בכיתה א' לומד, משהו, נגיד דבר תורה לשולחן. שניים שאכלו ולא דיברו דברי תורה, כאילו אכלו, חס שלום, כאילו אכלנו בשולחן מתים, כאילו אכלנו בשולחן ניתוחים. חס שלום, לא, לא, אכלנו ולא דיברנו דברי תורה? זה כאילו אכלנו, חס שלום. אמר לו, גם את זה איני יודע. אמר לו, טוב, נהנית, סבת, אכלת? אמר לו, מאוד. אמר לו, טוב, אם כך, נעשה ברכת המזון. אמר לו, מחילה מכבוד רבי ינאי, גם ברכת המזון איני יודע. אמר לו, גם את זה אתה לא יודע? אמר לו, לא, לא יודע. אמר לו, אם כך תגיד לי, אם תלמוד אתה לא יודע, משנה אתה לא יודע, לברך אתה לא יודע, איך זה שהטעית אותי והבאת אותי למצב שהבאתי אותך אליי הביתה? אמר לו, ומה אני, מה, אני אכלתי משלך? אני אכלתי משל הקדוש ברוך הוא, מה, מה? אמר לו, בסדר, אותי הטעת, הבאתי אותך לכאן. אבל לבשל לך, להכין לך, ואת כל העולם אתה מטעה עם הלבוש שלך, מה, איך עשית את זה? אמר לו, מה, אתה תגיד לי איך להתלבש? לא הבנתי, מה, אתה תקבע לי איך להתלבש? ככה אני רוצה להתלבש. מי אתה שתגיד לי איך להתלבש? ככה כיף לי להתלבש. אני אוהב גלימה, אני אוהב להיראות צדיק, מה הבעיה שלך? אמר לו, הבעיה שלי שאתה מטעה אנשים, בזה שאתה נראה צדיק ואתה לא יודע כלום. מה יש בך שהצלחת להטות אחד כמוני? אמר לו, אמר לך, שתי דברים יש לי. אין לי הרבה, אבל שתי דברים יש לי, שני דברים. הוא אומר, מעודי, לא שמעתי חברים מדבר עליי רעה, והלכתי להתקוטט איתו. לא היה דבר כזה. שמישהו דיבר עליי רעה, הלכתי לריב איתו. אולי הלכתי להגיד לו, מה עשיתי? ניסיתי למצוא פתרון, למה אתה מדבר עליי? לא עשיתי לך שום דבר רע. הוא אומר, מעודי לא שמעתי חברים מדבר עליי רעה והתקוטטתי איתו. בחיים לא עשיתי ריב, אף פעם. אומרת הגמרא, רבי ינאי הסתכל עליו והיה מתפעל.
אמר לו, יש בך עוד דבר? אמר לו, יש בי עוד דבר. מה? הוא אומר, מעודי לא ראיתי שניים רבים, ולא עשיתי הכל לעשות ביניהם שלום. לא היה דבר כזה. שתיים רבו, ולא באתי לעשות שלום ביניהם. אין מציאות כזו. אח ואח רבים, אני ראשון קפצתי, תעשו שלום. אבא ובן רבים, אני הראשון קפצתי, תעשו שלום. חברות רבו, אמרתי לאשתי, מהר, תעשי שלום. אמר לו רבי ינאי, אמר לו, אך, כמה ראוי אתה ללבוש בגדי מלכות. אין ראוי ממך ללבוש בגדי מלך, אין ראוי ממך. אם יש ראוי ללבוש בגדי מלך, זה אתה. אמר לו, למה? אמר לו, עם מידות כמו שלך, אתה מלך בעולם הזה, אמר לו. שפניך תמיד לשלום. שפניך תמיד זה לעשות שלום, ולא לעשות מלחמה. לעשות סולחה, ולא לעשות ריב. אומר רבי נחמן מברסלב, אם אדם היה יודע להחזיק ביחד בלי מריבות, בלי קטטות, היה עושה השם כל רצונו. ששם השם בעולם זה שלום, עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אומר רבי נחמן, כל התפילה אתה עומד, כל התפילה מקום אחד אתה עומד. אתה לא זז כל התפילה. אבל פעם אחד אומר הקדוש ברוך הוא, תעשה שלום, מה עושים בשביל שלום? הולכים אחורה, מבטרים. ואחרי שלחת אחורה, הוא אומר, תרוץ קדימה. כי עשית שלום. אתה מוכן ללכת אחורה? אתה מוכן לוותר? אתה מוכן למחול, לסלוח, להגיד, אתה יודע מה? תעשה מה שאתה רוצה. לא, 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 לא רוצה ריב איתך, לא רוצה, לא רוצה לריב. לך אחורה, תעשה שלום. אחרי שלחת אחורה, דלך, אתה תרוץ קדימה, אומר רבי נחמן. אתה רוצה לרוץ קדימה, לך אחורה. נראה, בשביל להוציא כדור מהאקדח, מה עושים? לוחצים, אה? לוחצים עליו, אחורה, הוא הולך קדימה. חץ וקשת, מה עושים? לוחצים עליו אחורה, ואז הוא נותן מכה קדימה. טיפה תלך, אל תלך, טיפה אחורה. תראה איזה קדימה הוא ילך. אתה ויתרת. זה אומר רבי נחמן, אומר, רבנו הקדוש, רבנו ברסטוב. בן אדם לא יודע פסוק, לא יודע פסוק, בני, לא יודע פסוק. פסוק הוא לא יודע, לברך הוא לא יודע. לברך הוא לא יודע. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל זה אצלי גדול מכולם. לברך הוא לא יודע, פסוק הוא לא יודע. אבל ישוע אני אראה לו. וכך אמר רבי ינאי לאותו אחד עם הגלימה. אמר לו, הרהנו בישע אלוהים. אתה תראה בישועה של הקדוש ברוך הוא. כל מה שתבקש הקדוש ברוך הוא יראה לך. אתה תראה ישועות, אתה תראה. אתה תראה ישועות. אז אתה לא יודע פסוק מהתורה, נכון? אתה לא גברא רבה, אתה לא תלמיד חכם, ואתה לא מרן. ואתה גם לא רבנן. אבל אתה יודע לעשות שלום. אתה לא יודע לריב. ראוי אתה להיות עם בגדי מלכות. כי שם השם שלום. אומרים רבותינו, עיקר עבודת השם בעולם. מי שרוצה להיות דתי, מי שרוצה להיות בן תורה באמת, מי שרוצה להיקרא חרדי או דתי, עזוב כיפה. כיפה זה גם בפורים אפשר לשים כיפה. מי שרוצה להיות בן תורה באמת, אומר רבנו הקדוש רבי נחמן ברסלב, אומר, ידע שעבודת השם האמיתית זה לעשות שלום בעולם. יבוא משיח. איך יקרא שר המשיח? שר השלום. כי כל עניין משיח בעולם זה לעשות שלום בין בני אדם. כל העניין של משיח. אנחנו במוצא שבת, מה אומרים? אליהו הנביא זכור לטוב, סימן טוב ומזל טוב, אליהו הנביא זכור לטוב. מה אנחנו שרים? ושיב לבבות, לבבות על בנים, ולבנים על אבותם. זהו. זה המטרה של משיח. לעשות סולחה בין הבנים לאבא, בין האבא לבנים, ובין הבנים של אבא. זהו. זה אומר רבי נחמן. למה משיח בא? שלום, זהו, זה המטרה. אני לא מגיע כי אין שלום. למה אני מגיע לעשות שלום? כמה בתים היו בישראל? כמה בתים היו לעם ישראל? כמה נחרבו? שניים, נכון? אחרי חורבן הבית הראשון, על מה נחרב הבית הראשון? על עבודה זרה. לא האמנו באלוהים אחד, האמנו בישו, במריה, האמנו בליבר, האמנו באלה שרוצים לקחת אותם למריצות, למזבל, האמנו שזה אלוהים.
נחרב הבית. אחרי שהאמנו ועבדנו עבודה זרה, אחרי כמה זמן נבנה הבית? 70 שנה? 70 שנה. הבית השני על מה נחרב? שנאת חינם. אחרי כמה זמן נבנה הבית השלישי? עוד לא נבנה. אומר הקדוש ברוך הוא, עבודה זרה עדיפה לי משנאת חינם. אחרי עבודה זרה, אני עוד אבנה לך בית. אבל אחרי שנאת חינם, למה אני אבנה בית? שתפרק לי אותו? למה אני אבנה לך בית? שתפרק לי אותו? למה? למה אני משאיר לך בית? שתריב עליו? שתריב בו? לא רוצה בית, לא צריך בית. לא צריך בית. איזה צער זה להורים, שיש שנאה בין האחים. איזה צער זה, איזה צער זה לבוס, שיש שנאה בין הפועלים שלו. איזה צער זה למאמן, שיש שנאה בין השחקנים שלו. לא ינצחו אף פעם. אף פעם לא ינצחו. תראה שחקן, שונא שחקן במגרש, הוא לא ימסור לו. למה? אם הוא יהיה לו גול ולא, מה פתאום? שונא אותו, מה פתאום? אבל תראה שחקן שיש לך בקבוצה, שחקן שמבשל לכולם, פרגן לכולם, מגיע שערק, מוסר אחורה לשחקן, תן גול. זה תנצח כל משחק, יש אהבת חינם. כל דבר בעולם. כל מאמן צריך להגיד, הלוואי יהיה לי שחקן בקבוצה שיפרגן לחבר שלו. הוא נפל, הביא גול עצמי, מרים אותו, מנשק אותו. אחרת אם יגיד לו אתה בגללך, הוא יתאבד. בין שחקני כדורגל, 11 ילדים למאמן, זה ככה. בין הורים לילדים לא יהיה ככה. בין אחים לאחים לא יהיה ככה. אומר רבי נחמן, וזה עיקר הגלות של ישראל, שנאה. וזה שנאמר בפסח להוציא את החמץ מהאדם. תוציא את החמץ ממך. תוציא את השנאה. תוציא את המחלוקת. תוציא את החמיצות שבך. תוציא, מה אתה מתנפח? אתה מתנפח, אתה פיתה. פיתה מתנפחת. חמץ, מצה לא מתנפח. תפסיק להיות מקולקל, אתה רק מתקלקל. פיתה אחרי 5 ימים, לבן, ירוק, כחול, צהוב, צבעים, מתקלקל, התנפח. תהיה מצה. מצה אחרי 4 שנים, הבן שלך פותח את האריזה, פותח את המצה, קריספי. קריספי. תראי, אחרי 4 שנים, מה קרה? לא מתנפח, לא עושה מחלוקת. אמיתי או לא? הבן שלך רוצה מצא אין לך, או שלא לא קראת, פותח אותו מהמחסן שלפני 2011, לפני 9 שנים, 10 שנים. פותח את המצא קריספי, כאילו עכשיו יצא מהתנור. למה? הוא לא מתנפח, הוא לא, אני כלום. וזה עניין המצא בפסח. שלום. אני לא מתנפח, אני לא מתנפח, אני כלום, מי אני? אני שום דבר, מה אני? שום דבר. כלום. מי יש מנצח במלחמה? אין נצח במלחמה. ישראל מכריזה ניצחון, ניצחנו במלחמת לבנון השנייה. אני מכיר יורם כהן אצלנו באולגה, קבר ילד, עדי. בשבילו המלחמה הזאת, גם אם ניצחנו, הוא הפסיד אותה, הלך לו ילד. יש מנצח במלחמה? יש לך 4 הרוגים, להם יש 800. כבשת את היד, אשריך. ניצח, אבל יש, במלחמה יש מנצחים? אין מנצחים לך. תמיד יהיו צד שבוכים. וזה המחלוקת. מלחמה. אין בה מנצחים. אין בה צצה, אין צצה, אין שמחה. וזה אומר רבנו הקדוש, הרב מקומרנה. אומר, וזה עיקר עבודת השם בשלום. שלום, אני רוצה רק שלום. פניי לשלום. שבת, שלום. עושה, שלום. שם השם, שלום. זה המהות שלנו בתור עם יהודי. להוציא את השנאה מתוך הלב. להוציא את החמץ מתוך הלב. תראה בנשים, איך מתאמצות נקות את הבית. איך הן מתאמצות, איך הן... סבתא שלי, זכרונה לברכה, הייתה מנערת השטיח. שם מנערת השטיח, בקומה חמישית כמעט נפלה עם השטיח. אבל, נכנסים לפסח, ויכוחים. אז למה נקי את הבית? מנקה את הבית והלב שלך לא נקי? חס שלום, לא. אתה רואה, אנשים מנקים את הבית, נקים את הבית, כל הבית ג'דיד חדש. אני לפעמים אומר להם, את חשבת על זה? את פעם אכלת פירורים? פתחת פעם ספר, פתחת פירורים? את מנערת שטיח, היית אוכלת פירורים מהשטיח? אז מה את כל כך מתאמצת? כל פסח זה לא רק נקות הבית, העיקר זה נקות את הלב, את המוח. מנקה את הבית לפסח חודש שלם, מתענה.
חברה שאתה מתקשר, נתקת לה, איזו צמרטוט מגיע לה לסבול. איזה מגיע לה, זאתי. אז למה אני אומר, איפה החמץ? איזה חמץ הוצאת? יש לך פירורים בפה. יש לך פירורים בלב. למה פסח? פסח זה להוציא את החמץ. להוציא את החמץ, את החומץ מהלב. כל הזמן הוא חמוץ, חמוץ, חמוץ. תוציא את זה מהלב. זה פסח. זה כל עניין פסח. כל העניין של פסח, שלום. הכנסת אורחים, אומר הרבי מלובביץ' בספר ברכה והצלחה, הכנסת אורחים הכי גדולה בעולם היא בכל יום ויום, בעיקר בשבת ובעיקר בחגים ובעיקר בחג הפסח. למה? כי יושבים כולם ביחד, שבת אחים גם יחד. אין יותר גדול מזה. אתה מזמין אנשים שפסח אליך, יושבים כולם ביחד, אין יותר גדול מזה. משפחה, וזה, אין יותר גדול מזה. אתה רואה אנשים היום נפרדים, רבים, מלכלכים. מנקים את הבית לפסח. מביאה מנקה, משלמת כספים. נשבר לה הגב, מגיעה לשולחן של פסח, אין לה כבר גב, אין לה חוליות בגב. אל שש, אל ארבע, אל שמונה, כל האלים שלה, כל אבל הלב שלה, הפה שלה מלוכלך. פה שלה מלוכלך. אומר הקודשה בריחו, אומר וכך הם כל החיים של האדם, שידע שכל מקום שבא יחפש שלום, ואם בא לו רגע למלחמה, ייסוג אחורה, יוותר. אני לא רוצה מלחמה, אני מוותר. מה אתה רוצה לעשות? עזוב, עיקר נשאר אחים, עיקר נשאר חברים. העיקר, עיקר נועה וחטש, עזוב אותך, עזוב, שלום, מה יקש? העיקר זה שלום. מחכים כולם למשיח, למה מחכים? שלום. וראוי לאדם לקבל משיח אם דרכו הייתה שלום. אפילו כל חייו חטא לקדוש ברוך הוא והיה נלחם. סתם נלחמת באנשים, סתם. אבל יום אחד תורה אותה אמרת זה, אומר מה אני פנאי רק לשלום. אומר ראוי אתה לראות משיח. ראוי אתה לראות משיח. שעיקר העולם זה החיבור ולא הפירוד. בסדר, חולקים, אני ואתה לא מסכימים, מותר לי. אני ואתה לא מסכימים, אני חושב ככה, אתה חושב ככה. אני חושב א', אתה חושב ב', מותר לי, אבל צריך לבד אחד את השני. בית שמאי, בית הלל, למה לשם שמיים? היו מתנגחים אחד בשני, רבים אחד עם השני, כל ה... רבים! אחרי שהם שמים לריב, הולכים הביתה, מתקלחים, אוכלים, מתייחסים לילדים, לאישה, מתלבשים, יוצאים מחוצה, דופקים לדלת אחד בשני. הלל, השמאי, הלל, השמאי. איך רבנו היום, אה? לשם שמיים, אה? תוכיח לשם שמיים. אמר לו, הבן שלי בן 18, הבת שלך בת 18, עושים שידוך. יאללה, תפדל, שידוך, חתונות. בית שמאי, בית הלל חתונות. בבוקר היינו שם שמיים. לא שונאים אחד את השני. לא מסכימים, לא מסכימים. חולקים, חולקים. אבל בערב מחתנים את הילדים. זה התורה. אתה לא מסכים איתי, אני לא מסכים איתך. מה, זהו, תשנא אותי? אז אתה שונא חינם. אני יש לי כיפה שחורה, אתה סרוגה. ואני אומר לך שאתה צדיק ואני רשע. ככה צריך להיות אומר את התורה. אתה שונא ממני, אבל אתה יותר טוב ממני. זהו, זה אהבת חינם. אני אומר לך שאני חושב אחרת ממך. לדעתי אני צודק, אבל אני מת עליך. זה התורה. זה התורה. זה התורה. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונים. אז אני אשנא אותך? אז זה שנאת חינם. כל החיים זה להשלים. גוף ונשמה זה להשלים. שמיים וארץ זה להשלים. שמאל וימין זה להשלים. הכל זה שלי להשלים. איך היינו משאירים הכל בנפרד? לכן אומר הכלי יקר ברא הקדוש ברוך הוא אף בין העיניים שלא יהיו רבים אחד עם השני ולא ברא שתי לשונות שלא יקללו אחד את השני. הקדוש ברוך הוא יודע, יצר האדם לריב. אני צודק, אני יודע מה אני אומר לך, רק אני מחליט. ותר, אומר השם, ותר אתה גדול. איך נקרא שמשו של תלמיד חכם? משבק, אה? שמש בקודש, שמש. אומר הקדוש ברוך הוא, השמש זה השמה שלי. מהיר לכם, מתי אנחנו עובדים? ביום או בלילה? ביום. מתי כל הפרנסה? ביום. למה? ביום אני מהיר לכם את העולם, לא פרושקטור, לא חברת חשמל, בחינם. שמש כל היום, בכל העולם אני מסתובב. זה השמה שלי, למה? כי השמש ויתר לירח. אמר לירח, ירח,
בורא עולם, מי שאתה מחליט, אני מוותר. הירח אמר, אני מגיע לי. שמש אמר, אבא, אני מוותר. אני מה שאתה, בורא עולם, אתה אמר, אתה מוותר? בוא, בוא. אתה נקרא שמש, אתה שמה שלי. אתה תאיר את העולם. מי שמוותר, מאיר. זה התורה. זה התורה בני. מי שמוותר, מאיר. זה התורה שלנו. מה כתוב? טוב שכן קרוב מאח רחוק. למה? הוא אומר, כי הכי טוב זה להיות עם הקרוב טוב. זה שאחיך רחוק, רחוק זה לא בעיה להסתדר. תסתדר עם הקרוב. אני רוצה אותך עם השכן שלך, איך אתה מסתדר. אני רוצה אחרי 120 לשאול את השכן שלך, איך הוא היה שכן, איך הוא היה פתור שכן, טוב או לא? זה אני רוצה לדעת. זה התורה שלנו, קריית גת. הגאון מבילנה. הקדוש כותב בספר אבן שלמה, חמישה סוגי מיני ערב רב יש. בכל יהודי ויהודי יכול להיות ערב רב. שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, עמך שיחת, שיחת עמך. העם שלך שיחת, אומר משה, רגע, אבא, לא הבנתי. העם שלך, מה זה לא עם שלי? העם שלי זה לא עם שלך? מה זה לא הבנתי. יש חילוק, אומר לו, העם שלי זה עם טהור. העם שלך זה אלה שיצאו איתך, אלה שגדלו איתך, אלה שהיית שם. עשרות שנים היית ביניהם, אלה יצאו איתך במצרים, זה לא שלי, אלה שלך. ואומר הגאון מבינה באבן שלמה, בכל יהודי יש חמישה מיני ערב רב. וצריך לעקור את זה מתוכו, לא עקור, להוציא את זה. והוא אומר, אחד זה מי שמדבר נגד תלמידי חכמים. והשני זה מי שיש לו תאוות נשים. והשלישי זה הצבועים, שאין תוכם כברם. הוא אומר, אני אוהב אותך אחי, אחרי אגב נחלך עליך. וארבע, הוא אומר, אלה רודפי כבוד. אלה בונים לעצמם בניינים ועושים את הכבוד שלהם. והחמישי רוטבי ממון. הוא אומר, אבל יש שישי יותר גרוע מכל החמישה. בעלי מחלוקת, ריב ומדון. הכי גרועים. זה הערב רב הכי גדול. אין יותר גרועים מהם. אוהבים לריב. אוהבים מחלוקת. אין יותר גרוע מהם. צריך להוציא את זה מאיתנו. קריית גת, להוציא את זה, לעקור את זה מאיתנו, את הריבים האלה, את התחכים האלה, את הסכסוכים האלה, על כלום. אחרת איבדנו את היהדות שלנו. שזה עיקר ביאת בואו של משיח. זה עיקר ביאתו של אליהו לפני משיח. לפני שמגיע משיח, יהיה לו כמה דקות לעשות שלום בין כולם. אחרת איך יבוא משיח? מה יבוא? לראות אנשים מסוכסכים? למה יבוא? הייתי באשקלון שבוע שעבר, באשקלון. איזה מחזה, מחזה, מחזה נורא, מחזה נורא. אני בטוח שפה אין את זה, השתבח שם הולד. הייתי באשקלון, הבנתי 10 ילדים, ואני דרשתי על כיבוד הורים. ואמרתי, 10 ילדים, אבא יכול לגדל אותם. ו10 ילדים לא יכולים לגדל אבא אחד, ככה אמרתי. המדרש אומר על שמואל א', טוב לך, אני מ10 ילדים. אני יותר טוב. ללי ולפנינה יש 5. אני אומר לך שגם אם יהיו לנו 10, אני טוב לך מכל 10. המדרש מה אומר? אבא יכול לגדל 10. קופת חולים, בית חולים, עבודה, לתת, לעשות, לדאוג. 10 יכול לגדל. אבל 10 יריבו מי ישמור על אבא מחר. מחר התור שלי, אתמול היה התור שלך, אני יש לי משתי קבעתי, אני לא... רב, מי ישמור על... ככה אומר המדרש. 10 רבים. אני הייתי אתמול, זהו, אני הייתי את... אני בעוד 9 ימים, אל תכניסתי. ופתאום ראיתי דמעות של נשים באשקלון, בוכות, רבנו, בוכות. אמרתי לה, למה דווקא בקטע הזה בכית? מישהו שם באשקלון שהזמינה, אמר לי, אנחנו 10 ילדים. ורק 4 פה. כל היתר, כל אחד יושב בבית שלו בנפרד. סוכסכים, איך כאב לי, איכן... הלכתי, הכנתי את השיעור הזה. מה זה? אחים! הדבר הכי... יצאו מבטן אחת, נהיו אויבים! בשביל מה? בשביל מי? איך הגענו לזה? צריך לעקור את הערב רב הזה שבתוכנו. לשרוף את החמץ הזה שבלב. אחרת נכנסים לפסח,
אוכלים מצה? איזה מצה? וזה העיקר, אומר הרמי קומרנה. העיקר זה לדעת, לקחת הפכים, אש ומים, ולדעת חבר ביניהם. שאם יהיה יותר מדי אש, אוי ובו. אם יהיה יותר מדי מים, אוי ובו. לחבר ביניהם. אני זו דעתי, זו דעתך. אבל אני, תח שלי, זו. תח שלי. זה התורה. שלום רב, איך כתוב שלום רב? לאוהבי? תורתך. איך אתה, אתה אומר לי, אתה אוהב תורה, אתה? איזה אוהב תורה? מי שאוהב תורה, יש לו שלום. אתה אוהב תורה? איזה תורה אתה אוהב? אז איפה השלום שלך? אומר הקדוש ברוך הוא, שלום רב למי? לאוהבי תורתך. אני אעשה שלום רק מי שאוהב תורה. מי זה אוהב תורה? מי שאוהב שלום. זהו. כל, אנחנו שרים את זה כל, אורי בנים, לבניך, שלום על מי? על ישראל. אם אין שלום בין הילדים שלי, למה אני צריך בית? למה אני צריך? אני מסתכל על הילדים שלי, אורי בנים, אני רואה את הבנים שלי רבים, מי צריך בית? לא צריך בית. אם שלום בישראל, למה אני צריך בית? לא צריך. ועל זה אומר הרב הקדוש, הקודש קודשים מקושליץ אומר, כל העולם מלא מחלוקות, שכן עם שכן, עיר ועיר, חבר וחבר, אישה ובעל, אח ואח, מי לא? ומה העיקר בעולם הניסיון של האדם? לעשות שלום בין כולם. לעשות שלום. זהו. זה השיעור שלנו, קרית גת. שלום. לא רק מעלת השלום, חובת השלום על יהודי. יש שיעורים, אני קורא למעלת השלום. השיעור הזה זה חובת השלום. אחרת אנחנו לא חלק ממנו. יבוא משיח, מי יגור עם מי? מה כתוב? וגר זאב עם כבש. מתי זה יבוא? מתי שיבוא משיח? יגור זה שאכל אותך אתמול, יגור איתך היום. יא הקדוש ברוך הוא, זה מטרת השלום. זה מטרת ביאת משיח. שזאב גר עם כבש. אני חכם ממך, אני חזק ממך, יש לי כוח יותר ממך, אתה כבש. אתה שחטים אותך. אני אחד שאני אוכל את כולם אני. מה מטרת ביאת משיח? וגר זאב עם כבש. שלמרות שאני חזק עליך, אני עושה שלום איתך. אני גר איתך במקום אחד. אני מכבד אותך. העיקר להגיד, וגר זאב עם כבש. בחדשות יש להם לפעמים משפטים, לא יודעים איפה מביאים אותם. ואז הוא אומר לך, ממש ככה, ופתאום ראינו לנגד הלב, גר זאב עם כבש. אתה פעם אדם, גר זאב עם כבש, זה אין מלחמות. זה לא משנה באיזה דרגה אתה, אני מרגיש פחות ממך. אני מכבד אותך. אני בדעה שונה ממך, אני גם יודע שאני צודק, אבל אני מוותר לך. למה? למרות שאני זאב את הכבש. שלום. זה מטרת ביאת משיח. זאבים יעשו כבוד לכבשים. כבש נכנס, זאב עומד. שואלים אותי, מתי יבוא משיח? מה אני יודע מתי יבוא משיח? אני יודע מה כתוב, איך יבוא משיח. שלום. ולכן אומר רבי נתן, שווה לך להפסיד אלפי כספים. אלפי כספים לך תפסיד, לך תשלם. לך תפסיד כסף, תוציא מהכיס. רק אל תאבד את השלום עם חברך ואחיך. אל תאבד את זה. שכן הוסיף לך איזה משהו, גנב לך איזה 10 סנטים בחומה. כך כפרה לך, כך, עזוב, עזוב, זה מה שאתה... אתה צריך את זה? קח את זה. זהו, מה אני צריך? מה, אני אריב איתך עכשיו? אני כל החיים יחיה בשכנות רעה איתך? טוב, בוא נבנה חומה משותפת. כמה עולה? חומה שלך? 15,000. 15 אני איתך, בנה. תראה, התחלנו את הבנייה, הטרקטור אמר, וזה 17.5. זה, לך, נו. כמה יצא בסוף? אומר לך, זה 17 לפני מע"מ. כולל מע"מ זה 20,450. טוב, מה בסוף? אומר לך 22 זה סופי. כולל מע"מ? כולל הכל. אתה בא לשלם, אומר לך, שמע, גם היה עוד 1,000 שקל תוספת, זה 23. אומר, תראה מה זה, 8,000 שקל מפרידים בין ההתחלה לסוף. אתה מפריד בין השלום למלחמה, שווה לך, תשלם את השמונה. שתה שלום. איך, למה יש בית משפט? למה יש בית משפט? למה יש כל היום תביעות? כי לא לימדו אותנו את השיעור הזה. אומר והמבטר על ממונו בשביל השלום, או מבטר על כבודו בשביל השלום, ראוי שיצא
יראה משיח. ראוי שתצא, תראה את משיח. תקבל אותו. אתה ראוי. אומר ומבטיחה אני אני, שהמבטר על ממונו בשביל השלום, ודאי שהוא צדיק. אך יותר מוודאי שהוא צדיק. כדאי לו לוותר. רווחית זה כדאי. לא, עורך דין וזה, ואני מה, מלחמות, ועשה לי, ולא, מה אתה צריך את זה? ותר על זה. שואלים אותי למה יש קורונה. אמרתי, תפתחו את הזוהר הקדוש. אחד על אחד כתוב בזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי כותב, מתי יש מגפה? אומר אז בי הקדוש ודע לך. וככה כתוב בזוהר הקדוש, שכל גלות, חולי, רעב, צרה ומגפה בגלל מחלוקת ושנאה. זו הסיבה. למה יש מגפה? אתה רואה אנשים אין מה לאכול היום. רעב. אתה רואה צרות. ילדים כל יום בין שנתיים נדרס, בין שלוש, זה, הורים קוברים ילדים. מתי זה היה דבר כזה? אומר צאו ראה. אומר אשבי הקדוש, כל גלות, חולי, רעב, צרה ומגפה, בגלל מחלוקת ושנאה, זה הסיבה. אני רואה עם אנשים, באים אליי, בוכים לי. לא כיבד אותי, לא העריך אותי, כפוי טובה, לקח לי, לא החזיר לי. לא, הוא לא חי מסכן. הוא אומר, מה, לא מגיע לי, עשיתי בשבילו, תתתי לו, תמכתי בו, מה לא עשיתי? אולי אין לו כבוד, אלא, כך הוא עושה. מה אתה צריך להגיד לו? אתה צודק, הוא מנובל, הוא כפוי טוב, מה פתאום? אתה צודק אחי יקר, לא מגיע לך, אבל דע לך, זה הניסיון שלך, אם אתה מקבל מאת השם, או שאתה חושב שאתה אלוהים. זה הניסיון שלך. אתה צודק, לא מגיע לך. לך למעשה לא מגיע לך, אבל מי אתה שתגיד לא מגיע לך? מה, להישאר? לא אמרתי לך להישאר חבר שלו, אבל מלחמה לתעס, שלא תעז. מה, אבל אני לשחוט אותו. אתה צודק, בא לך לשחוט אותו. אבל אתה רוצה לבוא, אתה עכשיו אתה מרגיש זאב, הוא כבש, תכבד אותו, עזוב אותו. אל תהיה חבר שלו יותר, אל תעשה לו, אל תעשה מלחמה. אל תעשה מלחמה. ולסיום אומר החתם סופר. לסיום אומר החתם סופר, וזו המצה. מצה הפוכה ממחלוקת. שבמצה אין שמרים. אין בחמץ, אין התנפחויות, אין כבוד. לא תופסת מקום, כלילה. שחמץ, גימטריה חלק. חמץ בגימטריה 138. חלק 138. שמי שחולק זה על זה, וכל היום חולק אחד על השני, ובמחלוקות הוא חמץ. אבל מי שיודע שמה הגימטריה של מצה, מצה זה 135, אומר החתם סופר, גימטריה קל. מצה גימטריה קל. מה זה קל? עובד את הציבור. שלום עם כולם. אוהב את כולם. תראה זמר בהופעה. כולם חבקים אותו, אוהבים אותו, באים, זה המצה. קל. אוהבים אותו. הוא אוהב אותם. על זה אומרת הגמרא, עובדי עבודה זרה ושלום ביניהם, שתי כמרים. שני כמרים. כנסייה. הללויה, ביום ראשון, הללויה, הללויה, הללויה. באים, מחבקים אחד את השני, אומר, איזה דרשה דרשת, כומר. הוא אומר לו, בישוף, איזה בישוף אתה. אימך שמך, אני מת עליך, איזה אין עליך. אומר הקדוש ברוך הוא, שני עבודה זרה עובדים, שניהם, שלום ביניהם, טובים לי. משני בחורים בבית כנסת, שסיימו תפילה ורבים ביניהם. אני מצריך אותם. אתה רואה את הגבאי סיים תפילה? המתפלל סיים תפילה? סיימו תפילה והגבאי אומר לו, מה, בוא, הגנה. מי צריך אותם? שתי דתיים, אני צריך דתיים כאלה? אומר, הכמרים יותר טובים לי מהם. עובדי השם, מחלוקת ביניהם, רעים לי. כמרים, כמרים, עובדי עבודה זרה. שלום ביניהם טובים לי.
לכן הפסח הזה בעזרת השם, את שלושת המנוצים מהלב שלנו, את שלושת החמץ, החמץ שבעמנו, בעזרת השם נוציא אותם, בעזרת השם שלא יהיו חלק מאיתנו, נוציא את החמץ שבביתנו, את כל השטויות שהכנסנו הביתה, את העבודה הזרה שהכנסנו, את המחלוקות שהכנסנו, ואת החמץ שבליבנו, שלא יהיה בלב שלנו כעסים על אף אחד. זה חמץ גדול. כי אתגעת הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בשלום. ישים הקדוש ברוך הוא ביתכם שלום. ויהיה בעזרת השם השלום ביתכם תמיד. שבעזרת השם מחלוקות יהיו רחוקות מאיתנו ולא בעמנו. ושלמרות שכואב לנו, פגעו בנו, אוכלים, מרור אוכלים. קשה, לא מגיע לי, נכון. אבל מה אנחנו מברכים בפסח? מרור, קורך, שולחן, עורך. אומרים אבותינו, מרור, קורך, פגעו בך? דרכו עליך, רמסו אותך? לא כיבדו אותך? עשו לך? לקחו לך? אתה אוכל מרור? קרוך אותו. סגור אותו. עזוב, מרור, קורך. בזכות זה מה תזכה? שולחן, עורך. יהיה לך שולחן שלם. זה שולחן שלם. שם ברך את האימא, שנשמתה תהיה בגן עדן עליון. שם ברך את הבנים, בנות, המשפחה, כל מי שנמצא כאן, הנכדים, נכדות, אחים, אחיות. שם ברך את כולכם בשלום תמיד. כל אשר תעשו בקדושה ובטהרה תצליחו. שם יהיה עמכם לעולם ועד, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעור תורה כמוכם להשכרה, לבתי אבל, שיבה, ליורצייד, לכל שיעור ושיעור בכל מקום ומקום, מי שרוצה להיות כמוכם, יכול להתקשר למספר 052-977-1033 או 054-5566-028. קהל קדוש, תודה שהזמנתם אותנו. תודה שבעזרת השם הבאתם אותנו לכאן לדרוש שיעור מאוד חשוב רגע לפני פסח. השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה ובעיקר בשלום מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.